הראש שלכם הולך להתפוצץ. אתם לא מבינים מה קורה לסטייק הזה בזמן מנוחה. תמיד אומרים לכם, תנו לסטייק שלכם לנוח. חלק אומרים שהטמפרטורה שלו עולה, חלק אומרים שהוא מתקרר. בואו נראה מה באמת קורה אחרי 2.5 דקות. אתם לא תאמינו. כמה הוא יצא? 43 וחצי. 43 וחצי. איזה מידה אנחנו רוצים לאכול אותו? מדיום. אני הייתי הולך על מדיום רר. 54 מעלות זה יהיה מושלם. 47 כבר. 47 וחצי? כן, וזה 3/4 דקה בלבד. 48, מה הולך פה? זה האיראנים. טוב, עברה דקה, הוא עלה ב... 49. 49? כן. בדקה. כן, עלה ב7 מעלות בדקה. 7 מעלות בדקה, זה יותר ממידת עשייה אחת. אתם מבינים? כן, זה פשוט רעלות, 50 מעלות. אומרים לכם לתת לסטייק לנוח? אגדה, שים את המינוטים האלה. אומרים לכם לתת לנוח לסטייקים 5 דקות, מה יקרה אחרי 5 דקות? בומי, זרוק אותו על איראני. עכשיו אנחנו רואים שהטמפרטורה מתחילה להאט, נכון? לא, היא ממשיכה לעלות, לא, אבל לא כמו בהתחלה. לא עובר בכלל את 50. כבר הגיע ל-52 מעלות, 52. זה אומר כבר 9 מעלות מהרגע שהוצאנו אותו. טוב, עברו 2 דקות, הוא עלה ב10 מעלות. 2 מידות עשייה. חכה 5 דקות. מה עושה? יאללה, עוד חצי מעלה ואנחנו פורסים. זאת אומרת שאם אתם רוצים לתת לסטייק שלכם לנוח, תוציאו אותו 5-10 מעלות מתחת למידת העשייה, ושימו לב מתחום מה המצב שלו. טוב, 54 מעלות, בואו נפרוס.